אהלן חברים, ברוכים היום לסרטון חדש בערוץ שלי. מה שאתם הולכים לראות בסרטון היום זה פתיחה של 12 אייקונים, חלק אחד מתוך פתיחה של 12 אייקונים, החלק השני יצא בשבוע הבא. חשבתי לעשות מטרת לייקים, אבל אני לא כל כך יודע עדיין כמה הסרטון הזה ייחשף, איך זה ייחשף, לא יודע, אני לא רוצה להגיד מטרת לייקים, בואו, אני אוציא לכם את חלק ב' בכל מקרה, חלק 2, אז הכל בסדר. אז אתם יכולים לראות את האייקונים שהוצאתי בלייב וחצי, זה היה פשוט עוד אייקון ועוד אייקון, וירין הביא מלא אייקונים, ופויול הביא מלא אייקונים, ואני הבאתי שני אייקונים, והיה כיף, היה... יכל להיות יותר טוב, אני לא אשקר לכם, יכל להיות יותר טוב, במיוחד בשלב הזה של השנה שבאמת באמת קשה להוציא פריים אייקון מספיק טוב שייכנס להרכב בקבוצה שהיא טובה, ואצל מישהו שעושה וויקנד ורייבלס מתחילת שנה. כן, אז אני מקווה שתיהנו, מי שעדיין לא נרשם לרוץ, בואו תירשמו עכשיו, זה יעזור לי מאוד מאוד מאוד. ואם עדיין לא נרשמתם להגרלה, יש הגרלה, איך עדיין לא נרשמתם? כל מה שצריך זה להיכנס לסרטון הקודם שהעליתי על ההגרלה ולהגיב שם את האמוג'י של אריה, כמובן להירשם לרוץ, לתת סאב, לעשות פולו באינסטגרם אם יש לכם, אם אין לכם, תרשמו לי שם, אין לי אינסטגרם, אבל עדיין אני רוצה להיות בהגרלה. וזהו, ואתם שם, ואני מקווה שתהנו מהסרטון, ושוב אני מקווה שנרשמתם לרוץ, ותעשו לייק ותשתפו לחברים, ואוהב אתכם ותהנו בסרטון. בואו נראה רגע. אוקיי, הצלחתי, סבבה, שנייה, אז בואו נעבור רגע. אוקיי, כן. בואו נעשה שלא יהיה פדיחות, בחיים שלא עשיתי זה לפני. אני לא רואה את הצ'אט, סבבה? יש לנו 82 פיזיקל. אוקיי, בואו נגיד ככה, אם הוא שחקן התקפה, זה סבבה. זה מעניין. הוא לא שחקן הגנה אבל. מקסימום כאילו איזה מגן. אולי בלם, אולי, אולי, אולי בלם. רגע, רגע, שנייה. אופה. מה זה? דיפנדינג. אוקיי, הוא לא... או הוא שחקן התקפה בוודאות, הוא איזה חלוץ עם ה-88 הדינג הקיוס. אימא, לא, עוד שני 400 צופים. עוד שני 400 צופים, אני באלם. שימו סאב, עוד שני 400 צופים, ים טורפים. איזה מטורפים אתם. אוקיי, יאללה. יאללה. זה לא בלם. זה לא נסטה משל השם. 85 דריבלינג, זה לא משהו. עם ה-95 ריאקשנס. לא, הוא לא, הוא לא טוב. לא, לא נראה לי שהוא טוב. 78 פאסינג, מה? יכול להיות, אתם יודעים מה? זה נסטה או אינזאגי או משהו כזה. לא, לא, גם אם יהיה פה 99 שוט, אני לא רואה את זה מציל עוד זה. לא. מי זה, חבר'ה, יש ניחושים? צ'אט, מי זה, ון ניסטלרוי? לא טוב. לא טוב, יאללה, סגור. אז זה היה ככה, זה היה הראשון, ברור שהראשון לא יהיה טוב. זה היה ברור, צ'אט, יש לנו עוד 5 אייקונים, לפחות. יש לנו היום עוד 5 אייקונים. איתמר יוסף, יאללה חבר'ה, אני פותח את זה רגיל. אני פותח את זה רגיל, צ'אט. פתחתי רגיל, פתחתי רגיל, בבקשה לא דופליקייט. תן לי מדינה מטורפת, תן לי מדינה מטורפת. סייף, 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 סייף. מה זה, זה לא ירדת התרומה? אימא, עלי 450 צופים. לא, לא, לא משהו מטורף. סי צופים, כן, כן, סי צופים פסיכית, צ'אט שימו לייק וסאב. הוא קלף לא רע, הוא לא יעזור לפויול. קלף לא רע, הוא לא יעזור לפויול. גוס לקינג. אוקיי. רגע, זה כבר על זה. מה זה 92? 92 ג'אמפינג ו-86 סטמינה. והוא לא שחקן הגנה... לפחות הוא לא בלם, אוקיי? לפחות הוא לא בלם. סי צופים פסיכי, כן, סי צופים פסיכי. מטורף מה שהולך פה, ידעתי שזה יקרה, הם מטורפים, אתם מתים על אייקונים, הם מתים על חבילות, וזה טוב, כי גם אני כבר לא כזה טוב בפיפה. 73 פיזיקל, אבל עם סטאטים מעניינים. אם עלה 96 הדינג אקיורסי, 92 ג'אמפינג. צ'ה, 96 הדינג אקיורסי, זה יכול להיות כאילו משהו פסיכי. עוד פעם 85 דריבל. 85 דריבל זה לא... אין איזה... עם 76 פאסים, לא, לא, זה כנראה איזה אינזאגי עוד פעם. 89 שוטינג, זה אפילו לא מטורף. למ? 90 פייס, וואו. אוקיי, לא, זה לא למ, זה לארסון, לא טוב. גם לא טוב. חבר'ה, אבל הקונספט של הסטטים הוא חזק. חבר'ה, שימו סאב, תעשו לייק כל מי שפה. אוקיי, זה היה... זה היה לארסון,
גם לא טוב, אבל כן, כן, האמת ש... אין מה לצפות מהחבילה הזאת, העיקר שהן דופליקייטים, עושים אליץ' לא, לא. מה שבא לי, האמת שבא לי, זורם לי מדינות. למרות שזה מסוכן, זורם לי מדינות. יאללה, אני פותח, זורם לי מדינות לעשות. אני מקווה מאוד שלא יהיה דופליקייט. יאללה, בואו נקווה שלא יהיה דופליקייט. בבקשה, בבקשה שלא יהיה דופליקייט, בבקשה, בבקשה. חבר'ה, זה ברזיל. זה ברזיל ו-600 צופים, וכולכם עכשיו תעשו סאב. בואו נגיע רגע ל-500 לייקים, בואו רגע נגיע ל-5,000 סאבים, הם טורפים. מילה זה ריבלדו? לא, עשיתי ריבלדו כבר איזה 3 פעמים. עשיתי הכל, נשאר רק ברזיל, צ'ט. עשיתי גם דנמרק, מה קורה פלגי? נשאר רק ברזיל, צ'ט, שימו סאב, תעשו לייק, תירשמו לערוץ. יש לי אינסטגרם, אפשר גם לדבר איתי באינסטגרם, טיקטוק, מה שאתם רוצים. עשיתי הכל, חבר'ה, עשיתי הכל, עשיתי גם קרואטיה. זה לא ריבלדו, די. זה לא ריבלדו, מספיק. חבר'ה, תעשו לייק. בואו נבדוק כמה סאבים באמת, יש 5,000. עוד 5 סאבים ל-5,000. אם הייתם בערוץ אחר, הייתי אומר, אני לא פותח עד שם 5,000. פלא? לא, אין פה בטח, פלא. רגע. בואו נראה אם זה גרינצ'ה. זה לא גרינצ'ה. בוא נראה אם זה אסטי. זה לא אסטי. זה ריבלדו, צ'אט, זה ריבלדו בטון. אמרתי לך, ריבלדו, הנה, עכשיו תשמחו, כן, אמרתם לי ריבלדו, תשמחו, נו, הנה, אתם מבסוטים, נכון? שיש ריבלדו. איי, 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 אבל יש עוד מלא אייקונים לעשות, פויול. את באמת? רגע. סבבה. בוא'נה, אשכרה, אייקון ראשון בסוני 5, חבר'ה. אייקון ראשון בסוני 5, רק לא רוברטו קרלוס וראול. כאילו, זה הכי חשוב, שרק לא יצא לי רוברטו קרלוס וראול. אם יצא רוברטו קרלוס או ראול, אני מת. אני מת. זה כבר נפתח נראה לכם? אני לא יודע. כן, נפתח, רגע, אני לא יודע אם זה הסטטים. לא, זה לא הסטטים. הנה, זה הסטטים. אוה. לא, הוא כבר יצא לנו. לא, הוא כבר יצא לנו. לא, לא. פריים, מלדיני כאלה, דסאי נגיד. יו, יצא לו גטוזו, אני מת. אני, יש יותר קל, יאללה, פותח רגיל, מקדיש את זה לחסן, יהיה לי ארט, אופק כהן ובניזרי. זה, ואופק כהן, אחי, זה היה סבא שלי. לא מסתכל בדגל. CAM, זה ברזיל? לא. וואלה, ניתה ידר אח שלי, אני מצטער שזה חונק אותך, אחי. פשוט רוצה לענות פה לאנשים. מה קורה, חיסוס? מתי אני אבטר? מתי אני אגיד כאילו לא? זה לא זה. זה לא בשבילי. זה לא לי.